תודה שחזרתם אליי, סוף סוף הגיע הזמן להציג את שיטת החילוץ של גאוס לפתרון מערכת משוואות לינארית. בואו נתחיל. תחילה נזכר בשני משפטים שכבר ראינו. המשפט הראשון אמר שאם המטריצות a, b ו c, d מסדר m על n ועוד אחד, כל אחת מהן מטריצות מקדמים מורחבות, שקולות שורה, אז המערכות המתאימות AX שווה b לראשונה וc x שווה ל-d למטריצה השנייה הן שקולות, כלומר יש להן את אותו פתרון. אם אלה שקולות שורה, המערכות האלה בעלות אותו פתרון. זה המשפט שראינו. משפט נוסף שראינו די מזמן אמר שכל מטריצה שקולת שורות למטריצה מדורגת ולמטריצה קנונית אחת ויחידה. באמצעות שני המשפטים האלה אנחנו נוכל להביא את שיטת האלימינציה של גאוס או שיטת החילוץ של גאוס. למה אלימינציה ולמה חילוץ? עוד מעט אני אראה לכם את זה בדוגמה שנצליח לזכור. וזה כמובן קרוי על שמו של גאוס. הנה, גאוס מיודענו שמלווה אותנו בפתיח ובסיומת כל הזמן, על שמו קרויה השיטה לפתרון מערכת משוואות לינארית. אז בואו נתאר את התהליך. אז הנה התיאור של התהליך. נתונה לנו מערכת h שווה b, שאותה אנחנו רוצים לפתור. מה אנחנו נעשה? נבצע את השלבים הבאים. נבנה את מטריצת המקדמים המורחבת A,B. נדרג את המטריצה A,B, כלומר נקבל מטריצה אחרת, CD, שקולת שורות ל-AB. נפתור את המערכת החדשה על ידי חילוץ והצבה מלמטה למעלה. מאחר לפעולות דירוג נותנות מערכות שקולות. כשאני אקח את A,B ואני אדרג, אני אקבל מערכת שקולה. כלומר, לפתור את המקורית או לפתור את המדורגת, יצא אותו דבר. וכל מטריצה אפשר לש... לדרג, הרי שתמיד נוכל בשיטה הזו לפתור מערכת משוואות. אתם תיתנו לי מערכת, אני תמיד יכולה לדרג, אני אדרג. הדירוג לא משנה את הפתרון, זהו, אני מסודרת. איזה מזל שגאוס נתן לנו את השיטה. בואו נראה מיד דוגמה. אז הנה מערכת שלוש משוואות ושלושה נעלמים. נבנה את מטריצת המקדמים המורחבת AB, כמובן שיהיה לה שלוש שורות ובמקום שלוש עמודות יהיה ארבע עמודות, נוספה לי העמודה הרביעית של B ונתחיל לדרג. עכשיו כל פעולה שאני עושה על המשוואות בצד שמאל, אותו דבר אני אעשה על עמודת הנעל... המקדמים החופשיים בצד ימין. אז הפעולה הראשונה שאני עושה זה r2 פחות 3r1 כדי לאפס את 3, ו-r3 מקבל r3 פחות 5r1 כדי לאפס את 5. הפעולה הזו שאני עושה על המשוואות אני אעשה גם על b. והנה מה מקבלים, עושים את החשבונות, תבדקו אותי. עכשיו יש לי כאן מינוס 2 וכאן מינוס 2, אני רוצה לאפס את מינוס 2 באמצעות מינוס 2, לכן אני עושה r3 מקבל r3 פחות r2. הנה מה שאנחנו מקבלים. מבחינתי, סיימתי לדרג ואני יכולה להתחיל לפתור. שימו לב, המטריצה הזו a,b, שקולת שורות למטריצה הזו. אבל, הפעולה הראשונה שאני ארצה לעשות זה לחלק פה במינוס 2. אז בואו נעשה עוד פעולה אחת ונחלק את r2 גם במינוס 2, נקבל משהו קצת יותר נוח. זהו. עכשיו, זו מערכת. cd, שקולת שורות המטריצה הזו, שקולת שורות למטריצה הזו, לכן לפתור את המערכת הזאת, או לפתור את המערכת המקורית, יהיה להם את אותו אוסף פתרונות, כי המערכות שקולות. מה יותר קל לפתור? ברור שאת המערכת הזאת. למה שיטת האלימינציה של גאוס? האפסים האלה אומר, אומרים לי, שעשיתי אלימינציה של הנעלמים. אין לי את הנעלמים האלה במשוואות. תכף נראה אותם. למה שיטת החילוץ של גאוס? כי עכשיו יהיה לנו קל לחלץ ולהציב מלמטה למעלה. בואו נסתכל על זה. נחזור למשוואות. הנה, אתם רואים? אין כאן X, ופה אין X ואין Y, שיטת האלימינציה. למה שיטת החילוץ? מאוד קל לחלץ. הנה, z שווה למינוס 30, חילצתי. עכשיו נחלץ את y. אם נציב כאן את z, נוכל בקלות לחלץ את y. נציב אחרי זה את z ואת y, נוכל בקלות לחלץ את x. לכן, שיטת החילוץ או שיטת האלימינציה. בואו נעשה את החשבונות. נציב כאן את z, y שווה אם כך, תעבירו את מינוס 60 לצד שני, תקבלו ש-y שווה ל-62. נחלץ את x, העברתי אגפים את שני y, את מינוס שני y, העברתי את שלושה z, קיבלתי חמש ועוד שני y מינוס שלושה z. עכשיו, יש לי כבר את y, אני אוכל להציב. יש לי גם את z, הנה, אני אוכל גם אותו להציב ולקבל את x. הנה, עושים את כל החשבונות ומקבלים בסוף x שווה 219, y שווה 62, z שווה למינוס 30. זה אוסף הפתרונות שלי. באוסף הזה, יש רק פתרון אחד, x, y, z שווה 219, 62 ומינוס 30. אבל יכולנו לעשות עוד כמה פעולות דירוג, לדרג במקום לקנונית, במקום למדורגת לקבל קנונית. אם אנחנו מדרגים עד קנונית, לתהליך יקראו, שיטת גאוס ג'ורדן. גאוס זה פשוט לדרג, אבל אם נדרג עוד טיפה, נקרא לזה גאוס ג'ורדן. בואו נראה. איך אנחנו פותרים ומה ההבדל בין לפתור לפי שיטת גאוס ג'ורדן לגאוס. אז בואו נראה את המערכת שכבר פתרנו. נפתור את אותה אחת. הנה מערכת מטריצת המקדמים המורחבת. דירגנו אותה כבר, אז את כל מה שכבר עשינו אני אעתיק. הנה. אבל עכשיו, במקום לעצור כאן ולחזור למשוואות, בואו נמשיך לדרג עוד קצת. נמשיך לטפל במשוואות כשאנחנו עובדים רק על המקטבים, ונחזור למשוואות עצמן ול-X ול-Y ול-Z רק בסוף. אז מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לקנן? זוכרים? מדרגים בכיוון הזה, מקננים הפוך על הפוך. אני מתחילה מהפינה למטה בצד ימין, ומאפסת כלפי מעלה. צריך לאפס את 3 ואת 2, r1 יקבל r1 פחות 3 r3 ו-r2 יקבל r2 פחות פעמיים r3. והנה מה מקבלים. זהו, נשאר לנו עוד לאפס את מינוס 2 באמצעות האיבר המוביל הבא. כשכיוון ההתקדמות היא כלפי מעלה, האיבר המוביל הבא זה האחד שנמצא בשורה השנייה, באמצעותו מאפסים כלפי מעלה. נאפס את מינוס 2, הפעולה תהיה r1 ועוד פעמיים r2, והנה התוצאה. זהו, קיבלנו מטריצה קנונית. עכשיו שימו לב. x שווה 219, y שווה 62, z שווה למינוס 30. זהו, סיימנו לפתור. מאחר והמטריצה היא קנונית, אם אנחנו נבודד מפה את x, לא יהיה לאן להציב. אנחנו נבודד מפה את y, לא יהיה איפה להציב, כי מעל איבר מוביל, למעלה ולמטה יש רק אפסים. נבודד מפה את z, אין לאן להציב. במילים אחרות, במקום לפתור על ידי חילוץ והצבה, אנחנו נפתור אך ורק על ידי חילוץ. האם חסכנו עבודה? לא צריך להציב. לא ממש, זה מתאזן, כי עשינו עוד פעולות דירוג. לא לשכוח שבשיטת גאוס, כלומר רק דירוג, עצרנו כאן וחזרנו למשוואות. ועבדנו קצת יותר על המשוואות. מה קרה עכשיו? עבדנו יותר על המטריצה ופחות עבודה על המשוואות עצמן. לכן, בסוף זה מתאזן. זהו חברים, פה סיימנו. בשיעור הבא נראה עוד כמה דוגמאות לפתרון באמצעות שיטת החילוץ של גאוס. תודה רבה.